איתנו הבוקר דוקטור יעקב פוגלמן. שלום, בוקר טוב. שלום, בוקר הוא טוב. הוא מומחה ברפואת משפחה ונאמן כאב בלאומית, שירותי בריאות, והוא כאן היום כדי לדבר איתנו על נושא שקשור בטיפול בכאבים אצל נשים, ופחד גדול יותר שקיים אצלן לעומת גברים, במה שקשור לשימוש בקנאביס רפואי כתיפול. בוקר טוב. בוקר טוב. נתחיל נשים מזה... צורכות פחות קנאביס רפואי. זו כותרת המשנה שלנו. ונתחיל מזה שבעיקר נשים קשה מאוד לאבחן אותן, את נכון, הכאב שלהן. נכון, אני חושב שזה אחד הבעיות העיקריות, שהמחלות שנשים לוקות בהן וגורמות להן לכאבים כרוניים, מחלות שאנחנו קוראים להן מחלות שקופות, כלומר מחלות שקשה מאוד להבחין אותן, ולפעמים הפער בין תחילת הסימפטומים לאבחון הסופי יכול לקחת שנים, 7 שנים, 12 שנים, אפילו 20 שנה. וואו, זה לא חיים. זה ממש לא חיים, הסבל הוא מתמשך, ועד שעולים על זה, זה באמת לוקח הרבה מאוד זמן. כן. ואישה, בוא נגיד, עד שהיא לא תקבל את ההבחנה הסופית והברורה, היא לא יכולה לקבל את זה, כי... בוא נגיד, הצורך בקנאביס רפואי זה להביא מסמכים, להביא מסמכים רפואיים. קנאביס רפואי זה לא למעשה הפתרון, היום, ברפואה שלנו היום ב-2022, זה הפתרון האחרון. זאת אומרת, ניסית את זה, ניסית את זה, ניסית את זה, זה לא עבד. אז רק בסוף מגיעים לקנאביס הרפואי, אחרי שרוב הנשים עוברות באמת דרך קשה מאוד של כאב. גם אחרי שהבחנו כבר את הבעיה, כבר אז האישה... נקרא לה נאלצת לעבור, לא נאלצת, הרבה פעמים תרופות קונבנציונליות רגילות כן עוזרות וחלקן מסתפקות בזה, אבל חלק ניכר מהם לא, המחלות האלה דרך אגב, הפיברומיאלגיה, אנדומטריוזיס, זה לא מחלות שבוא נגיד אפשר באמצעים רפואיים היום לפתור אותן בצורה מוחלטת, ולכן יש עדיין מקום רב, ובהחלט לקנאביס רפואי יש מקום מכובד מאוד בטיפול דווקא במחלות האלה אצל נשים. אז בין היתר, יש כל מיני, אני מניח, פתרונות לעניין הזה, אבל בואו באמת נתמקד במה שאתה מדבר עליו. הקנאביס יש לו מוניטין של דבר שהוא, אתה יודע, זה צריך לאשן את זה, לא בטוח שכולם מודעים לאפשרויות שיש. לאשן, יש עדיין, אתה יודע, עדיין תחוש אווירה שזה בכל זאת איזה סם שלוקחים ומשתמשים. תזקק לנו את העובדה שזה בעצם תרופה, מה שאתה מדבר עליו, כמכשיר רפואי. מבחינה עובדתית זה נכון ש86% מהמשתמשים היום בקנאביס רפואי בישראל מאשנים אותו או בעצם מאדים אותו. זאת אומרת, זה לא האישון כמו של סיגריה רגילה, זה הרבה פעמים יש מכשירים שנקראים מאדים. כן. עדיין יש עוד אפשרויות נוספות למי שלא מעוניין לעשן, ואני מאוד בעד שמן. המשפחות יעשנו. כן. האפשרות השנייה היא השמן, שבדרך כלל ניתן או לאנשים יותר מבוגרים, או לאנשים שאני רוצה לתת להם יותר מינון של CBD גבוה. ויש אפשרות שלישית של משאף, שהוא גם פתרון בכלל לא רב, הוא אולי הדבר שהכי קרוב מבחינת... משהו מזכיר את המשפים של החולי אסטמה. כן. בוא נגיד, למי שלא מכיר בכלל, ורוב הציבור לא מכיר את הפתרון הזה, שזה גם פתרון שהוא לא באישון, גם פתרון שהוא, אני יכול לתת אותו במינונים מדויקים. דוקטור, יש בושה סביב השימוש בקנאביס רפואי בקרב נשים? אני חושב שכן. אני חושב שנשים יותר מהססות להגיע למצב של להזדקק לקנאביס רפואי מאשר גברים. למה בעצם? על מה זה יושב? זה יושב על פסיכולוגי, כאילו... פסיכולוגי, תרבותי, הייתי אומר. נשים יותר רגילות, חברתי, יותר רגילות לטפל. לטפל בילדים, לטפל בבעל, לטפל במשפחה, לטפל בכולם, ופחות לטפל בעצמה. כן. אולי זה הסבר, אני באמת לא חושב ש... לא עשיתי לזה מחקר. אוקיי, לא, זה מעניין למה. אבל אני חושב שבהחלט יש... אפילו שאלתי את התחקירנים, את המאפרות שלכם בכניסה, הם אמרו לי בהחלט שיש להם... הם היו מוכנות שהבעל שלה... אחת אמרה, אני מוכנה שהבעל שלי ייקח כי הוא באמת זקוק, אבל אני לא תודה. מה אתה אומר? יש מין הפנמה של הכאב. יותר מזה, גם בסקרים מארצות הברית מסתבר שבין 15% ל-26% מאוכלוסיית אנשים סובלת מבעיות כאב כרוניות, שזה מספרים עצומים. תשימו, אם תביאו את זה לארץ, אז יש פה משהו בסדר גודל 600-700 אלף נשים שסובלות. דוקטור, האם זה נכון שהרפואה, מה שנקרא, משחרית ימיה, תמיד קודם כל בדקה את הכל על גברים? גם היום אנחנו יודעים שלמשל אפילו התקף לב של נשים, כי מאוד קשה לזהות אותו, כי יש לו מאפיינים שונים מהתקף לב גברי. אז האם בעצם המחלות האלה לא
מה שנקרא, תוחקרו מספיק מלשון מחקר לאורך השנים, לאורך ההיסטוריה. למה היום ב-2022 עוד לא יודעים לזהות נורא מהר אנדומטריוזיס או פיברומיאלגיה? כי המחלות האלה דורשות ברור מעמיק. בן אדם שכואב לו, אז הוא עובר סדרה ארוכה של בדיקות. בדיקות, והבדיקות האלה הולכות המון המון זמן, ולכן פרק הזמן הארוך. חבל, חבל מאוד שאצל גברים זה קצר יותר. דוקטור פוגלמן, תודה רבה על הדברים האלה. 13